שלום כולם, כאן תום ב-PC Gamer. היום אני רוצה לספר לכם על תוכנה חינמית לבניית משחקי מחשב בשם יונייטי. דבר ראשון, רציתי קצת לספר לכם על יונייטי. יונייטי זו תוכנה לבניית משחקי מחשב. יש בה הרבה מאוד טיפים שתוכלו להשתמש בהם לבניית המשחקים. התוכנה היא מאוד מאוד קלה ולומדים אותה ממש בכמה שניות. ואפילו תוך כמה דקות יש לך אחלה משחק, אבל כמובן שיוקר זמן עד שאתה שם את כל העצים ואת כל הערים וכל הבניינים וכל החיילים, אבל אני עוד מעט אראה לכם כמה משחקים שאני בניתי. דבר ראשון אני רוצה להראות לכם איך, לא, כאילו, איך להוריד את התוכנה יונייטי. כפי שאתם רואים כאן, זה האתר של יונייטי, unity3d.com. תוכלו להיכנס לאתר, ואם אתם רוצים להוריד את התוכנה, זה למשל מה שאתם רואים כאן, משחקים שאנשים בנו. ועכשיו אני רוצה שתלחצו כאן על download, אני רוצה להגיד לכם ובדאונלוד תוכלו להוריד את התוכנה. והכי כדאי כל פעם תלחצו על looking for and זה, וכאן יש לכם את כל התוכנות, כאילו את כל ה את כל התוכנות שכאילו שהם בנו. אני הכי ממליץ לכם קודם כל להוריד את הכי חדשה, יונייטי 4.1.3. לי למשל יש יונייטי 4.1.2, והיום אני אוריד את 4.1.3, כי אני כל פעם רוצה לחדש לעצמי את התוכנה שאני אוכל לבנות משחקים הרבה יותר טובים. למשל, אם יש לכם Windows אז תלחצו על Windows, אם Mac אז Mac, ואתם לוחצים על Win, למשל לי יש Windows, לוחץ על Win ומיד יופיע לכם כאן, אבל אני אעשה ביטול כי אני כבר יש לי את התוכנה. אז אני רציתי להראות לכם את התוכנה יונייטי. כפי שאתם רואים כאן יש לי יונייטי 4.1, שזה תוכנה ישנה, אז אם כל פעם שאומר לי עד שעכשיו שאני עובד את התוכנה החדשה אני מחוק, אבל גם יש לי, גם יש את התוכנה גיימקר שהיא תוכנה באמת טובה למשחקים שלפעמים אני משתמש בה. אבל אני אראה לכם את, אז אני אראה לכם עכשיו את יונייטי. אני באמת מציע לכם להוריד את יונייטי, אתם באמת מאוד תאהבו את זה. ויונייטי בדרך כלל גם משתמשים בילדים בגיל שלי, והיא מאוד כיפית, ולמשל ילדים שיהיו גדולים רוצים להתעסק בבניית משחקים מחשב, אז כבר מגיל כזה אתם יכולים להוריד את התוכנה הזאת ולנסות להתחיל לבנות משחקים. כמובן שזה לא התוכנות של בניית משחקים כמו של יוביסופט ואקטיביישנס וכל שאר החברות. אז אני אראה לכם את יונייטי. Welcome to יונייטי. כאן יש כמה דברים, טיפים וכל מיני דברים שתצטרכו. זה למשל משחק שבניתי. יש חלק מהדברים שאתם יכולים באסיסט סטור, שבו אתם יכולים לעשות כל מיני דברים, כמובן שאתם יכולים בחינם וכמובן גם בכסף. יש לכם כמה דברים הטובים כמובן בכסף, אבל רובם הטובים בחינם. יש כל מיני דברים, למשל אני רוצה כאן למשל יש לי סולידור, כי יש לי חיילים שעומדים בצורות כאלה, וגם הרזולוציה שהמשחק כאן נותנת היא מאוד מאוד גבוהה כפי שאתם רואים, זה החייל שלי. ואז כאן יש עוד כמה חיילים וזה, ומה שקורה זה משחק עתידני שמתבסס בכדור הארץ ועם חייזרים וזה משהו די טוב. למרות שזה לא שאר המשחקים שאני בונה, אבל בסדר. אז אני אראה לכם קצת איך להוסיף וזה. אני אראה לכם קצת, למשל כאן יש איזה בית וסתם אני רוצה להוסיף איזה בן אדם כאן, אז אני אוסיף את הבן אדם כאן, שיעמוד ככה. הנה הוא עומד ככה באמצע הזה ונראה ככה. אני אוכל להוסיף עוד כמה דברים. למשל, בא לכם בירד, בא לכם איזה ציפור קטנה שתעוף ככה בשמיים, אז שיהיה לכם בירד. אתם יכולים גם לשים כאן איזה עץ קטנצ'יק
סתם שעשית אווירה באמצע שאתה הולך באמצע כל הגבעה הזאת, כל הגבעות האלה, ויהיה לך דבר מגניבי כזה. יש הרבה מאוד דברים, ותוכלו למצוא הרבה מאוד דברים שתוכלו לבנות איתם משחקים מדהימים. סתם בא לכם כאן איזה צינור כזה, סתם אני זורק, אז תשימו אותו, ואז יהיה לכם משחק יותר טוב, וכמובן שאפשר לבנות בו משחקים מאוד מאוד טובים. למשל כאן אני רוצה להוסיף איזה מבצר כזה של צבא או בחוף הים, סתם אני זורק מציל, סוכת מציל, אז אתם יכולים לשים, כאן יש איזה טנק, טנק למשל, והפעולה הזו שאני עכשיו לחצתי עליה, בו אתם יכולים לסובב את הטנק לכל מיני מקומות ואת שאר הדברים. כאן אפשר לעשות איזה זה של אופניים. סתם אני עכשיו רק מראה לכם את המשחק. ולמשל בא לכם להוריד עיר, אז תעשו Old City. ובא לכם כאן שיהיה עיר יפה, אז מיד תלחצו על זה, ויהיה לכם עיר מהממת ביופיה. על הלחצן הזה, מה שאני מראה לכם כאן, אתם יכולים להגדיל כל דבר שתרצו, לרוחב ולגודל ולאורך, כל דבר שתרצו, ואז יהיה לכם כאילו עיר יותר מושקעת ויותר יפה. אם אתם רוצים למשל להגדיל את העיר למאוד מאוד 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 גדולה, אז אתם יכולים לעשות את זה. גם יש מכוניות ואופניים והרבה מאוד דברים מגניבים. וכאן למשל אני אעשה עיר שלמה נופלת. כמובן שזה משחק דמיוני, כי לא נראה לי שבאמת היא יכולה ליפול, אבל בסדר. כאן סתם העיר נופלת, העיר נופלת מהשמיים. ואפשר גם להוסיף כל מיני פעולות שהיא באמת תיפול, אבל אני לא אעשה את זה עכשיו. כאן יש לכם את הגיים למשל, שהם יכולים לנסוע והכל, אבל כאן יש לי כאן איזה בעיה. לפעמים זה יופיע לכם על computer errors have to be fixed ושאר הדברים שכתובים שם, שיש לכם איזה בעיה במשחק. זה בעיה של קודים וכל זה, ואני לא מתעסק בזה כמובן, אבל אם יהיה לכם דבר כזה, אני מעדיף למחוק את התוכנה ולשים אותו מחדש, כי המשחק יפעל לכם שוב מחדש וזה לא בעיה. כאן אפשר להוסיף איזה דבר כזה ודבר כזה למשל, סתם מזורק. וזה באמת נחמד שאתה יכול לבנות באמת משחק משלך ולשים בו כל מיני דברים. למשל אני יכולה לעשות, אני למשל אלך ככה יותר מהר, אני בוחר דווקא למגדל הזה, זה שאני עכשיו עליו, לשים כאן איזה דבר, איזה תיבה קטנה כזאת, ועוד דבר כזה, ככה מצווה באוויר, ועוד נשים כאן, למשל בא לי איזה סולידר, איזה חייל שיהיה לי כאן, מעניין אותי שיהיה לי איזה חייל כאן. כמובן שלא נשים אותו ככה כי הוא יכול ליפול, אבל נשים אותו ככה שכאילו באמת הוא יכול ליפול, ואז כאילו העיר נופת והוא על הגג, זה מקרה מסוכן כמובן, אבל זה עדיין יכול להיות מקרה טוב. יש גם שדרני לוויין, כמו שאתם יודעים, אתם יכולים לקנות באסיסטור, וכאן יש לי שדרן לוויין כזה שהוא באמת מאוד מגניב. אני מציע לך לעבוד בדרך כלל עם עכבר כזה והתוכנה, כי אם למשל עכבר כזה יהיה לכם קצת יותר קשה, כי אתם צריכים להתרחק וזה, אז אני יותר מעדיף את העכבר על היד. ולמשל כאן אני רוצה לשים איזה סולידר, איזה חייל קטנצ'יק שעושה לי איזה משימה, וכאן איזה עמדת ירייה, עמדת ירי כזאת, ועוד כמה דברים. אז יש גם עוד תוכנה שעוד דקה נראה לכם, שבה אתם יכולים לבנות למשחק שלכם סרטי אנימציה, וזוהי התוכנה.
זוהי תוכנה שאתם יכולים ליצור בה למשחק שלכם סרט אנימציה ועוד, ולמשל ערוץ שלכם, סתם אני אזרוק את זה למשל, ואני אכתוב כאן Tom the PC Gamer, אז אני אקטין את זה, וכמובן שיהיה לכם סרטון מאוד נחמד, ותוכלו גם לסובב את הזה, לסובב את זה בשלוש שניות האלה. השנייה אני אראה לכם מחדש כי יש כאן איזה משהו. הנה, או שאני אראה לכם סתם את הדבר הזה. זה נחמד, הנה סתכלו. סרטון שהכינו כבר. וזה נראה ככה, ואז אני יכול לכתוב כאן מה שאני רוצה. ויופיע לי כמה דברים. אני לא בדיוק רוצה לפרט לכם על, אני לא אפרט לכם על כל התוכנה, כי הסרטון מוקדש ליוניטי. מקווה שנהניתם מאוד מהסרטון, ומקווה שהצלחתי לשכנע אתכם להשתמש בתוכנה יוניטי. אז תודה רבה שצפיתם בי, ולהתראות.